היי, הסרטון הבא יהיה בפונקציות מרוכבות. הפעם תרגיל במשפט קושי. בואו נראה את התרגיל. התרגיל הוא חושב את האינטגרל של סינוס Z חלקי Z ועוד 2 DZ על המסילה שהיא המעגל ברדיוס 1 סביב הראשית. אוקיי. אמרתי לכם, התרגיל הולך להיות בנושא משפט קושי. בואו נצוטט אותו קודם כל, אז נבין למה אנחנו במצב הזה. אז משפט קושי אומר את הדבר הבא. יש לי פונקציה אנליטית על ובתוך הקום שהוא גם סגור, גם פשוט וגם גזיר. גם אם זה המצב שלי, האינטגרל שווה 0. מצוין. בוא נראה למה... בוא נראה שהתנאים אכן מתקיימים אצלנו. אז לגבי המסילה שלנו, כן? שימו לב שהמסילה היא זה מעגל ברדיוס 1, אז הנה נשים מעגל, רדיוס 1 זה, הנה הנקודות, קודקודים שלו על, על הצירים, 1 מינוס 1 i ומינוס i, ושימו לב שנכון שהפונקציה הזאת היא לא אנליטית בכל המישור, אבל הנקודה הסינגולרית הבעייתית היחידה, הנקודה הסינגולרית היחידה שלה זה במינוס 2, מינוס 2 כמו שאתם רואים זה מחוץ למעגל, אז זאת היא כמובן מסילה שאני יוכל להגיד עליה שהיא סגורה כמובן, פשוטה כמובן, חלקה כמובן, ואני יכול להגיד שהפונקציה האנליטית על בתוך המסילה. למה? כי מינוס 2 זה מחוץ למסילה. אז בוא נגיד את הדברים האלה. אנחנו אומרים, המסילה שלנו סגורה, פשוטה וחלקה. זו פשוט עובדה, זה מעגל. מינוס 2, הנקודה הסינגולרית הבודדה שלנו, היא מחוץ למסילה. ולכן הפונקציה שלנו אנליטית על ובתוך המסילה. אם זה המצב שלנו, האינטגרל שם למעלה שווה 0. אז בואו נכתוב את זה. האינטגרל שווה 0. יפה. זה מסיים לנו את התרגיל, ושיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.